קרניבורים יקרים, מה המצב? היום אני הולך להראות לכם את הדבר הכי חשוב במטבח, סכין. איך מתעסקים איתו, איך חותכים סטייק, איך מגלפים צלעות עלה, ואיך מתעסקים בסופו של דבר עם סכין בעולם שלנו. אז חברים, מתחילים. אז ראשית נתחיל עם צלעות טלה יפהפיות, תודה רבה למעדני איבו שהביאו לנו תחים מאוד מאוד יפים. אז פשוט מאוד לוקחים את הסכין, מסמנים פס ארוך לכל האורך האחורי שלו, ובסופו של דבר עושים נעצים. עד לאיפה שאנחנו רוצים לגלף, שבסופו של דבר רק העצם זו תישאר. כמו שאתם שמים לב את השומן הזה ועם השילוב של בשר הטלה, אתם יכולים לטחון ולעשות ממנו המבורגרים. אז כאן התחלנו בניקיון, ממשיכים. כמובן יש לכם פה עוד קצת בשר, תנקו אותו כמה שאתם אוהבים, העיקר שיראה בסופו של דבר סקסי. ובסופו של דבר אנחנו מנקים את העצם כמה שניתן. המחמירים מוסיפים חוט, קושרים אותו מסביב לעצם ומושכים אותו במשיכה אחת, ככה הוא מנקה את כולו. לנו זה מספיק, הסכין הזאת מצוינת. מה שאני אוהב בסכין הזו של דיק במקרה, שהיא מגיעה לכל מקום, היא באמת יכולה להגיע לכל מקום, ככה השליטה שלכם. אני אוהב את הריח של הצלעות האלה על הגריל החם, וואו, מלח גס, ככה תוך כדי צליע נדבק אליו, מעשיר את הטעמים. כמו סוכריה, אין כמו צלעות טלה, איזה טעם. קרניבורים יקרים, אני מקווה שיהיה לכם טעים, ואם לא אז תצטרכו להכין את זה בבית. נתראה בסרטונים הבאים.